כן. להיות או לא להיות. טוב. להיות. מה המשך? דיקציה, דיקציה. להיות. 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 או לא להיות. או לא, או לא. למה לא? עכשיו אמרתי. ליציה, אבל אמרת שלהיות. להיות. להיות. לא להיות. אמרתי, הדגשתי היי. מיצי, תגיד משהו. מיצי, באמת, אנחנו דיברנו על זה, ואתה לא התקשרת אליי כמו שאתה הבטחת לי. סליחה, זה באמת, תשלוט בו, זה לא לעניין. פעם אחרונה. תפקיד בקאמרי. אה, בסדר. להיות. להיות. או גם להיות. לא, לא להיות. לא להיות. ולהיות. הפוך. רגע. להיות. או לא להיות. או לא להיות. זאת השאלה. אז היא ממשיך. זאת השאלה, מה? לא לי השאלה, זאת השאלה. כל הכבוד. תודה רבה. אני יודעת.